עכשיו לטבריה, שהמסעדת גלי גיל הוותיקה עומדת לפני סגירה. הסיבה, מעגן לסירות תיירים שהוקם ממש בצמוד אליה, הוא כבר פוגע בקהל הלקוחות. שי גרלר עם הסיפור בגלל מעגן סירות חדש. אם הגשר הזה יצטרך להיות פה, אני צריך לסגור את המקום וללכת הביתה. אחרי 40 שנה בהן ניהל יוסי כהן את המסעדה שקיבל בירושה מאביו, הוא חושב על סגירה. הסיבה, מעגן ספינות שהוצב מטרים סמוכים מהעסק, הוא פוגע בשלוות המקום. היא תעמוד פה מול המסעדה, היא תסתיר את כל הנוף של האורחים שישבו פה, תסתיר להם את כל הכינרת, וכל הגזים והריחות ייכנסו לתוך השולחנות ואנשים לא יוכלו לשבת, וחוץ מזה הרעש, המוזיקה שהם שמים, זה יבריח מפה את כל האנשים. על פי החשד, חברת השייט אולילנד ציילינג הגיעה בשעת ערב, ובמהלך שחוקיותו מוטלת בספק חתכה את מעקה הבטיחות. עשו את זה פרטי שלהם. כפי שאתם רואים, הציבה במקום שער נעול וגשר עלייה לסיפון, תוך חוסר התחשבות מוחלט במסעדה שנמצאת מטרים ספורים מהרציף. ראש העיר עכשיו הוא לפני פרישה, אז כל אחד בא ליישם את החלומות שלו בלי רישיונות, בלי בקשות, בלי כלום, ועל חשבון עסק אחר. הבעיה שלנו היא שהגשר היום עדיין עוגן שם, עדיין נמצא שם. אנחנו חוששים שהזמני יהפוך לקבוע. אנחנו נותנים אולטימטום של עוד מספר ימים, במידה והגשר לא יפונה, אנחנו נטפל בזה מול הערכאות המשפטיות הרלוונטיות. עד שהעניין נטופל מול הערכאות המשפטיות, העתיד מוטל בספק. כבר השבוע זומנו עובדי המקום לישיבה דחופה, בה התבשרו על אפשרות להצטרפותם למעגל האבטלה. זה מקום עבודה שלי ושל עוד 15 משפחות שמתפרנסות כאן. אנחנו נשאר בלי עבודה. וכולנו יודעים שבדבריה לא פשוט למצוא עבודה ואין מקומות, אז המצב יהיה גרוע ביותר לכל מי שמתפרנס כאן. אנחנו כמובן מברכים על עוד אטרקציות בדבריה, ועסקים חדשים זה תמיד דבר טוב, אבל למה בדיוק זה צריך לבוא על חשבון אלו שכבר עובדים?